מורי ורבי, הרב ישראל יזר צדיק לברכה, תמיד היה נוהג לפתוח את הדברים שלו ביום הזיכרון שלמדנו אצלו. בהלכה שמשקפת בדיוק את המורכבות של היום הזה. אדם קיבל בשורה מרה שראש משפחתו הסתלק. הוא צריך לומר ברוך דיין האמת. אבל אותה ידיעה נוראה גם גרמה לו לזכות בירושתו. ועל כך הוא צריך להגיד אותו ואמיתי. נדמה לי שאין הלכה שחיברה בבת אחת את מאירוע אחד את שתי המשמעויות שסותרות רגשית, נפשית, תודעתית. האדם נמצא בצער עצום. הוא אומר את הברכה החריפה ביותר והמשמעותית ביותר, דיין האמת. וטרף לאחריה, בצמוד אליה, אומר הטוב אמיתי על הירושה שהוא זכה לרשת. אנחנו ביום הזה נמצאים באותו מצב. בשעה זאת, אלפים, אלפים של אנשים, משפחות, הורים, אחים ואחיות, קרובים, ילדים, בנים, בנות, נכדים, מתאספים בבתי העלמין הצבאיים, בחלקות הצבאיות, ומתייחדים עם זכר יקיריהם, וכל אחד הוא סיפור בפני עצמו. אחרי 63 שנים, יש תופעה שמתרחבת אט אט, ככה אני לפחות זוכר באותן השנים שתמיד השתתפתי בהר הרצל, חלקות שלאט לאט הופכות להיות דלילות בנוכחות, מפני שדור ההורים הסתלק מן העולם, ועם בנים ובנות לא זכו להיות, אז אין, כי גם החברים הלכו לעולמם והחלקות ממש עזובות. אבל ביום הזה, שאנחנו מציינים אותו, ולמרות כל הספקות, אם זאת הייתה החלטה נכונה של בן גוריון לעמוד על כך שיום העצמאות יהיה צמוד ליום הזיכרון, זה נותן פרופורציה מסוימת. זה נותן פרופורציה של יום העצמאות הוא לא יום של קלות ראש, הוא יום שבא מתוך חשבון נפש, מתוך התבוננות במחיר הכבד ששולם על מנת שנגיע למציאות הזאת שאנחנו נמצאים בה. והמציאות הזאת שאנחנו נמצאים בה, לפעמים קשה לנו להקל, אז זאת היא גאולת ישראל? כן. הרב זצ"ל בישראל בתחייתו כותב שההבטחה האלוקית הזאת כתובה בברזל ובדם. הרב צודה פעם הסביר לי, אומר לי, אין מה לעשות. ההבטחה לגאולתם של ישראל, לכינון מחודש של ארצו ונחלתו, היא לא באה ונוחתת מן השמיים. היא בהשתדלות, היא במאמץ, היא במלחמה, ולכן היא כתובה בברזל ובדם.
ברזל של כלי המלחמה ודמם של הנופלים. נזכרנו אמש שכל הנופלים, אלה שאנחנו מכירים בוודאי, אנחנו התעמקנו בפרטי אישיותם, אבל ככל שמתרחב מעגל הנופלים שאנחנו שומעים עליהם, ואנחנו שומעים את הסיפורים אודותם, אנחנו בעצם מתמלאים איזה גאווה גדולה, איזה אנשים נפלאים היו, בכל שלבי החיים, רובם ככולם היו צעירים יותר, שהם מסוגלים לשאת נשק, בבת אחת נקטע מסלול חייהם, לאיזה הישגים היו יכולים להגיע, יש כאלה שכבר זכו להגיע למשהו, אחרים עוד לא זכו לבטא את עצמם, בין אם זה ללמוד, בין אם זה להקים בית, אבל אנחנו רואים עם ישראל יפה ומיוחד. ומכל השדרות. זה לא נחלת חוג אחד, בוודאי לא נחלת רק החוג שלנו. אנשים מכל דרות הציבור שעל יצאו באחריות, לא ססו אלי קרב, אבל הם יצאו בתודעה של שליחות. כך היה כשאנשים יצאו להגן בהקמתה של המדינה, כך הייתה שאנשים יצאו בכל מלחמותיה, במלחמת סיני, מלחמת ששת הימים, מלחמת יום הכיפורים, שלום הגליל, לבנון השנייה, חומת מגן, עופרת יצוקה, וכל המבצעים שבתווך, אנשים תמיד יצאו, ותמיד ציינו את הדבר הזה, שההתגייסות הייתה יותר מ-100%. בכל מקום באו אנשים יותר מהאפשרי לקלוט. ותיקי יחידות, אנשים שכבר השתחררו וקיבלו את השחרור מאותם היחידות, אבל המקום הטבעי שהיה להם לבוא זה מקום שהם שירתו שנים רבות. אף אחד לא חייב אותם. אף אחד לא שלח להם אפילו צו, אבל מצפונן חייב אותם להיות שם. נדמה לי שאין דבר יותר מופלא מלראות את הפנים היפות של עם ישראל. לא רק בן אדם לחברו שתמיד בשעת חירום אז ייקחו בטרם ויסיעו ויעזרו אחד לשני. באותם הדמויות המקסומות והמופלאות, צעירים כמבוגרים. ומה אנחנו שם? מה אנחנו שמענו על נפגעי הטרור למיניהם? כל אחד עם מסכת של שליחות. מי הייתה משפחת פוגל ששלטה בשרה השמיים? הייתה משפחת דיקשטיין. משפחת כהן, משפחות שלמות. מי הייתה תהליך הטואל שעם בנותיה נרצחה? אז יש אנשים שלא הצליחו לשקם את עצמם. יש אנשים שעשו מאמץ, אספו את השברים, והם ביום הזה מלמדים אותנו שיש כוחות אדירים בעם ישראל. וזה קודם כל מחייב אותנו. מפני שאם היינו נזקקים לכתוב קורות חיים של אנשים רבים וקרובים לנו, ושיושבים בנותינו, היינו מגלים עולם ומלואו. רק ביום יום אנחנו קצת אדישים, פחות מתרשמים, ואולי לא מתייחסים במידה הראויה. איזה דרך ארץ היה? איזה כבוד היה לנו לכל אותם
אלפי הלוחמים שלא ידעו יום ולא לילה ומסרו במסירות נפש גמורה את החיים על מנת שאנחנו נמשיך. אם הזכרנו לא פעם מה המסר שלנו כל אלה שנקראו למלחמה בכל אחד ביתו, מה נשארת? אז זה מחייב אותך, אז יש לך שליחות, יצאת מן התופת. אתה לא יכול לחיות חיים לא של שליחות. איזה משמעות יש לחיים שאתה חי לצורך עצמך, למילוי קרסך ולמילוי נענאותיך? אתה חב חוב לחבריך שלחמו איתך, אתה חייב למשפחותיהם, אתה חייב לכל הסובבים. איך אמרה אשתו של מנוח? לא חפץ השם אמיתנו, לא הראנו כל זאת. אז זאת אומרת שכל מי שנשאר, שמתהלך בארצות החיים, יש עליו חובה. התמעט לימוד תורה, אנחנו צריכים להשלים אותו. התמעט בניין הארץ, אנחנו צריכים להשלים אותו. התמעטו מספר המשפחות, אז אנחנו צריכים משפחות ברוכות ילדים. כל הדברים הללו זה חשבון נפש לאומי. וחשבון נפש לאומי הוא לא בא בקינטור לאף אחד. כל המחלוקות וכל הוויכוחים של בן אדם לחברו הם פשוט קטנוניים ואפסיים, והם לא רואים שישאר להם בכלל זכר. זה לא מתאים לנו, זה לא שייך לנו, ואנחנו צריכים לעלות ולהתרומם מפני שראו מה שהשם עשה לנו. הוציאנו מעבדות לחירות. פדע אותנו, הציל את נפשתנו בשעות קשות. הרי כל אויבינו חורשים עלינו מזימות כל הזמן. הרי אנחנו יודעים בוודאות שלולי המהומות שסובבות את העולם הערבי שסביבנו, כל הכוחות היו נגדנו. ובוודאי שהם רק להתנכל לנו ורק לעשות לנו צרות. אז ריבונו של עולם בדרכו שלו, הוא סכסך את מצרים במצרים, את כל הפעולות הנדרשות, אנחנו יכולים לסמוך עליו, לא ינום ולא ישן שומר ישראל. במובן הכללי אנחנו תופסים. במובן הפרטי, באמת כל אחד נשאר עם השאלות שלו. למה ומדוע? בוודאי קרובים שלא יכולים להבין מדוע היה לקירם לא חזר מסדות הקרב. אין מענה לשאלות הללו, ואנחנו לא יכולים להתיימר אפילו לענות על השאלות הללו, מפני שריבונו של עולם מנהל את עולמו, ואנחנו על כך אומרים צידוק הדין, מפני שאנחנו יודעים שצדק דיניך. אבל לראות את הצמיחה הגדולה. הרי רק במקום הזה שאנחנו יושבים פה בחספין, אתם לא יכולים לתאר לעצמכם שבאתם פה לפני למעלה מ-30 שנה, עץ לא היה. לא היה עץ. הכל אבנים ובתים. זה פשוט לא יאומן. ולאט לאט התחיל להיות ירוק, התחיל להיות פורח, התחיל להיות מרענן, התחיל להיות שמח. גן ילדים נפתח, ונפתח בית ספר, וכל המערכות, ונסללות דרכים ושבילים, ועוד משפחה באה, ועוד משפחה באה, מתוך הישיבה, מחוץ לישיבה.
ולחשוב על זה בקנה מידה לאומי, שכל הארץ הזאת נבנית, ואנחנו יודעים שכל הזמן חורשים נגדה. זה הכל, זה מרחיב את הדעת עם עוגמת נפש שבא במקביל, איזה מחיר זה היה? תחשבו, במלחמת השיפור, 10% מהנוכחים בארץ שילמו בחייהם. מתוך 6,630,000 איש, קצת יותר מ-60 ריבו שהיו פה בארץ, 6,000 לוחמים. זה מספרים פשוט מדהימים. אנשים ירדו בנמל חיפה, בנמל יפו, וישר שלחו אותם לקרבות בלטרון, ומאות נפלו בקרב הזה. אפילו לא ידעו להחזיק את הרובה. מאות. וכך, מלחמה שנמשכה שנה וחצי, גבתה 6,000 קורבנות. זה הנתון הראשון של המספר הנוראי הזה של 22,000. ואחר כך, בין המלחמות, בתוך פעולות, בתוך אימונים, בתוך מאמצים לשמור על הגבולות, כל אותם בחורים, בחורי חמד, שרובם ככולם, הם בלי שם בעבורנו, אנונימיים. גם אם אנחנו קוראים את שמם, אז אנחנו לא יודעים עליהם הרבה פרטים. אבל אחרי כל אחד כזה, ישנה משפחה, ישנה מסגרת חברתית. והם הנפגעים הראשונים. הגרג שאומר שיש דין וחשבון, אומר שהדין זה על הנפגע והחשבון זה על המשפחה. כמה משפחות ישנה? כמה משפחות שחולות? וכמה לא שרדו את זה? וכמה מתוכם הם בעצמם ניצולים משואת אירופה? אלה דברים שאנחנו לא מעכלים אותם עד שאנחנו שומעים ואנחנו רואים את גודל הכאב וגודל האסון שנחת על כל משפחה ומשפחה ששילמה את המחיר היקר הזה. ואנחנו בכל זאת מתבוננים משהו פה נעשה. ב-63 שנים נבדתה פה ארץ לתפארת. יש פה איזה ציווי. יש פה איזה ציווי שקט של אותם אנשים שיצאו ולא חזרו משדה הקרב. זה מחייב כל אחד מאיתנו. אף אחד לא יכול להיות לשחרר את עצמו. מי אומר זיקיתי את ליבי? ולכן אנחנו צריכים לשקוד על מצוינות, על טוב בין אדם לחברו, אדם למקום, בתרומה, לסובבים אותנו, למעגלים יותר רחוקים, למעגלים שאנשים שאנחנו לא מכירים בכלל. כמה אנשים ישנם כשהיה המאמץ הזה של היכרות ופנים אל פנים, כמה אנשים אמרו שלראשונה מישהו דפק בדלת. תחשבו, יש כל כך הרבה משפחות שאיש לא נוקש בדלת, איש לא מצלצל לשם בכלל. שכוחים לחלוטין. וכמה שעוברים את זה, ואת הכאב, כאב של אלמנה, כאב של הורים שכולים, כאב של יתומים, כאב של האחים, אחיות שכולים, וכאב שלא ניתן למדידה בכלל. אבל כל קוץ האיסורים בדמעות הללו, שריבונו של עולם אוסף לבית גנזיו, הם בוודאי יעלו לרצון כדי שמהיום הזה
עם הזיכרון הכואב הזה, נודה לקדוש ברוך הוא על מה שעשה לנו עד היום הזה, ושביאנו, ושגאלנו, וגאל את אבותינו. זאת הייתה שאיפת כל הדורות. תחשבו, דוכתא דמשה ואהרון, זה מקום שמשה ואהרון לא זכו להגיע אליו. ואנחנו זוכים. אנחנו זכינו להיות הדור של הגאולה. כשאני שומע וקורא על מאורעות השואה, אז אני שואל את עצמי, ריבונו של עולם, איזה נס שלא היינו שם. אבל איזה זכות שאנחנו פה, והם לא זכו. אז להתחיל להעריך את הדבר הזה. אנחנו נולדנו לדור נפלא, לתקופה נהדרת, אז נכון, צריך גם פה להגן, גם כאן צריך לשמור, גם כאן צריך להשקיע. ואף אחד שלא יעשה לעצמו הנחות. כל אחד נדרש להתקדם, להשתפר, להשתכלל, להיות יותר טוב, להיות יותר נעים. בוודאי עם תלמידי חכמים של ארץ ישראל מנעימים זה לזה בהלכה. נעימים יותר, לא חובלים, לא נוהגים בסגנון שאיננו מתאים לבית המדרש. הגמרא אומרת על ההדס, שדנה מהו ההדס במסכת סוכה, אז דנה אולי מנסה לזהות את זה, אולי זה חילפה, אולי זה חילפה זה עשב שהוא דוקרני ועוקצני וחותך את הידיים. הוא אומר את הגמרא, זה לא דרכי נועם, זה לא יכול להיות שזה הדס. רב צודה תמיד היה אומר את זה בשמו של הרב מטבריק, רב אהרון בורשטיין, שהרב זצ"ל העלה אותו לארץ להיות ראש ישיבה במרכז הרב, שדרכי הדרכי נועם זה לא דוקרנות, זה לא עקיצות, זה לא לחתוך את קצות האצבעות, לא לגרום למישהו לדמם, זה הנהגה טובה. אז שנזכה ביום הזה, גם בחשבון הנפש הלאומי, גם בנטילת האחריות, וגם בהכרת הזכות שאנחנו בדור הזה, ונעשה כל אחד ואחד את המוטל עלינו, וזה יהיה לזכרם של הנופלים והלוחמים, שיפקידו בידינו צוואה גדולה, שנעלה ונתעלה ונגיע לעם ישראל וליהודו.